החופרת עם שיר זיו. איזה כיף שאתם פה, אני שיר זיו, אשת תקשורת ומרצה, ואתם איתנו בחופרת, הפודקאסט שלי שבו נשוחח ונחפור עם אנשים מפורסמים מתחומי התרבות, התיאטרון, המוזיקה, הספורט ומהרשתות החברתיות. נגלה עליהם הרבה דברים חדשים ומרתקים, אז קדימה, בואו נתחיל. לי טולדנו היא זמרת, יוצרת ושחקנית ישראלית, כוכבת טלוויזיה בנסיקה עם תפקידים במיוחדת, תלתה, במי שמע על חווה ונבה, וגם אשת תיאטרון עסוקה עם תפקיד ראשי במרילום, ומעל הכל זמרת, יוצרת עם לעיתים כמו החליפה האפורה, וגם מי שאולי נראה בעונה הבאה של מחוברים, והיא רק בת 21. תודה רבה שבאת אלינו, לי טולדנו. איזה כיף להיות פה. מה שלומך היום? שלומי טוב, שלומי טוב, מתרגשת. את נראית נפלא, אבל זה לא ממש מפתיע. תספרי על הטסט למחוברים, בעצם את מוכנה לדבר הזה אם זה יקרה? מוכנה מילה גדולה, זה אתגר. אתגר גדול בעיקר בפן הרגשי והאישי, כאילו של תהליך שלי מול עצמי. פתאום מצאתי את עצמי כזה בטסט. מדברת למצלמה ואומרת, רגע, אבל אני כאילו לא מחוברת איתי, אז איך אני מחוברת עם החפץ הזה עכשיו? אז כאילו בא לי לעבור את התהליך הזה בשבילי, וגם זה שווה. יש שם חשיפה מאוד מאוד גדולה, את יכולה להיות מוכנה לדבר הזה? אני אגיד לך מה, אני גם בבן אדם שאני וגם באומן, אני כאילו, הדבר שאני הכי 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 מעריצה ומעריכה זה כנות ואומץ ולהיחשף. ואני דורשת את זה מעצמי בכל דבר, והפרויקט הזה, זה כאילו זה בול עלייך, העניין. זה כאילו ממש ממש כאילו משמתים. זה הדבר. נכון. אז בגלל שזה כל כך מפחיד אותי, בא לי לעשות את זה. אבל מה שיהיה, אני לא יודעת מה אמרת, אומץ. יש שם הרבה אומץ. אומץ. כשאת הולכת ברחוב, איך התגובות, מה אומרים לך? וואו, מאוד טובות. מאוד טובות. אני מרגישה שכזה אנשים מגלים אותי, כי כאילו חלקם זוכרים אותי מהכוכב הבא, וילדים קצת מהסדרות וזה, אבל יש משהו במרי לו, וגם בשירים שהוצאתי עכשיו מתוך האלבום שעוד יצא, שהם כאילו קצת פתאום מתפוצץ עכשיו. זאת התחושה? וואי, זו מילה כל כך מפחידה להגיד. אבל זאת המציאות, תשמעי. עוד ועוד תפקידים, כן, תפקידים בטלוויזיה, ושירים, הדבר הזה כבר קרה, כבר התפוצץ. כל הטיפול הפסיכולוגי שלי הוא על המשפט להגיד לי, מתפוצץ לך, רצית, הנה קורה, אני לא מסוגלת. אז בבקשה, תביא את הפסיכולוגית לפה, נעשה את זה בשלישייה. הלוז שלך ככה באמת מאוד עמוס, זה מה שקורה כשמתפוצצים, טלוויזיה, תיאטרון, אולפני הקלטה, מה את הכי אוהבת לעשות? יו, מה אני הכי אוהבת לעשות? אם אנחנו בטיפול... זאת שאלה ממש, ממש קשה. איפה הבינג שלך, לא הדוינג? תראי, אני קודם כל זמרת. זה, אני מרגישה שזה כאילו, אני לכתוב את השירים שלי אוקיי, יש לי תשובה. אני הכי אוהבת לשיר את השירים שעכשיו יצאו, שכתבתי כאילו, שזה פעם ראשונה שהוצאתי שירים שאני כותבת. זה כאילו נראה לי העשי. כי אני אוהבת את הפרפורמנס, ואני אוהבת לשחק, ואני אוהבת הבמה, ואני אוהבת כאילו זה. אבל אין כמו כזה לראות קהל שר את המילים שכתבתי בחדר. זה דבר שאני יכולה להתחרפן ממנו, לא לישון ללא. בכלל מגיעה ככה מעולם המחול, זאת קודם כל היית רקדנית. כשהייתי צעירה, כן. הייתי רקדנית, תמיד שרתי, כאילו תמיד כזה מאיזה גיל 7 כבר הייתי בכל מיני תחרויות כאלה במתנס, שקרתי בגן יבנה, והייתי כזה ילדת פלא כזה של ה... שמעלים את השירי לנו. כן, כן, תעשי איזה משהו. תעשי את הנאמבר שלך. תעשי משהו. אז גם שירה וגם ריקוד. אז שרתי ורקדתי, והתחלתי לשחק די מאוחר. היום את מרגישה ככה חלק מהתעשייה, חברים שלך בתעשייה? אני מרגישה חלק מהתעשייה עוד לפני שנכנסתי אליה, אני חושבת. כי מראש, כאילו, כל האנשים שהקיפו אותי כל החיים, היו אנשים שהם כאילו מהתעשייה. מגיל 15, כשעברתי כאילו ללמוד בתלמה, אז גם החברים שלי היו כזה, להלן כזה בר מניאלי שגר הייתי היום, הכרנו בבית ספר. תלמה ילין בגבעתיים, תמשיכי. נכון, נכון, נכון. ובר באמת היום היא גם שותפה של החדירה, גם חברה מאוד מאוד טובה. לגמרי, הכי טובה. איזה כיף. שותפתי לחיים. כיף לגור איתה? מאוד. נקיות? היא עובדת על זה. לא נשחיר, לא נשחיר. היא בעבודה, אבל היא מהממת, וההשתדלות מוערכת. ההשתדלות. זה נשמע כאילו יש עוד על מה לעבוד.
בואי נתרוג אותי. נחזור להתחלה, לי. בואי נחזור להתחלה. גדלת בבית עם אבא מאוד מפורסם, אבא טולדנו, אבי טולדנו. איך היה לגדול שם ככה לצילו? תמיד זה היה מאוד נורמלי בשבילי, כי אף פעם לא... כאילו נגיד בגן, הייתי בגן חובה, ואימא שלי עשתה לאבא שלי יום הולדת 60, עם כל הזמרים הכי גדולים במדינה, שבצוותא, שעשו את כל השירים שלו וזה, ואני באתי פשוט ליום הולדת של אבא שלי, כאילו, לא, אף פעם לא נפלה לי ההבנה שזה, שזה שונה מאבות של חברות שלי, לצורך העניין. אבל ראית שככה מזהים אותו ומראיינים אותו כן, וכל הזמן? כן, אבל זה הזמן... כאילו, אני לא יודעת למה זה היה לי כל כך מנורמל מראש במוח שלי, שזה פשוט אף פעם, אני עכשיו לאחרונה כזה גם חושבת על זה, אני חוזרת אחורה, אבל אני אומרת, בוא'נה, איך זה לא הטריף אותי? שאבא שלי נכנס לגן וכזה, ההורים כזה, שם מציעים את הטלפון, כאילו, איך לא? זה מה שהכרת. יכול להיות שזה גם כאילו, ב-DNA שלי, לא נורא להגיד, הסלברטיות, כאילו, כאילו, אני כאילו קצת מרגישה שנולדתי לתוך הדבר, לתוך הדבר הזה. ואת גם אוהבת את זה, אולי לא כל הילדים באותה מידה כמוך, אבל כל האחים שלך לא כולם נמשכים לעולם הבמה. לגמרי לא, גם הבית שלי כאילו להפך, זה לראות תהליך של אמן מבפנים, בהכרח מראה יותר את הקושי ואת החסרונות וראית. ואת האתגרים, וראיתי, ברור. את התקופות, את הירידות ואת העליות. את כל המסע הזה שהוא אף פעם, הוא תמיד דינמי, כאילו... אף פעם אין יציבות, וכשבוחרים בזה, צריך לדעת שאתה בוחר באי יציבות בחיים שלך, זה כאילו דבר... לי הוא כאילו קשה לקבל אותו. את מרגישה שבגלל שאת הבת שלה צריכה לעבוד יותר קשה מאחרות, צריכה להוכיח משהו, שזה לא מסע על כתפייך? מרגישה שלכל דבר יש חסרונות ויתרונות, וגם בנושא הזה זה תלוי סיטואציה. אבל בגדול אני מרגישה המסע שלי הוא מאוד כאילו לא קשור בשום דבר חוץ מבי. כאילו, אני לא מרגישה שזה... התפצלת מאבא לחלוטין. כן, כאילו, מראש זה לא בא ממנו, אני מרגישה שזה כאילו, אני נולדתי עם איזה חיידק, שיכול להיות שאם הייתה לי את האפשרות לעצור אותו, הייתי עושה את זה, כי זה עולם קשה מוות. קשוח. מוות. נכון. אבל I can't, כאילו, זה בתוכי. נחזור רגע להתחלה. בשנת 2018, את בכיתה י' את מוציאה את הסינגל הראשון שלך, נכון. הלב שלי על 200. ב-2019 כבר משתתפת בעונה השביעית של הכוכב הבא. הכל התחיל מאוד מוקדם, לא? נכון. תראי, אני, במקביל לזה כשנכנסתי ללמוד בתלמה, באתי לרוברטו, שאגב אז, הוא היה כאילו הסוכן של נועה קירל, וזאת הייתה הדוגמה שלי לגיל שלי, של כאילו... אני צעירה, אבל אני נחושה, ואני יודעת מה אני רוצה. כן. וחתמנו. ואני חושבת שהשלב הזה בחיים שלי, זה שלב שהיום אני כאילו לומדת ממנו המון, בעיקר על להישאר נאמנה לעצמי. כי אז, א', לא היה לי... מה זה העצמי הזה בכלל? לא הבנתי בכלל מה יש לי להגיד, מי אני, מה אני רוצה, מה יש לי לחדש לעולם, על מה אני יכולה לכתוב, אז למה לא יוציא סינגל? כי צריך? כי אני רוצה עכשיו להיות כוכבת. כי כאילו זה היה השלב, זה היה השלב של אני מוכנה לזה, אני כל החיים בזה, יאללה, הנה עוד בחורה צעירה עושה את זה, גם אני יכולה. אבל העניין הוא, זה שכשאני לא יודעת מה אני, אז יכולים להכווין אותי לכל מקום, ואני גם הלכתי עם כל מה שאמרו לי, זאת אומרת... כי האמנת. כן, כי רציתי, ואני לא ידעתי, ואמרתי, מבינים יותר ממני. מתחרדת? אז זהו, אז היה שלב שלא יכולתי לשמוע את השם, ממש זה היה עושה לי טריגרים, כאילו השם של הסינגלים, כאילו זה היה הלב שלי על 200 ופריז, זה היה כאילו שני סינגלים שעשיתי בתקופה הזאת, שממש הסתכלתי על זה ואמרתי, בונה, מה הקשר? כאילו, הרגשת שהם שמים אותך כמו איזה סוג של בובה על חוטים, אומרים לך מה לעשות, כן, מה ללבוש, מה לשיר. כן, ובעיקר אני שמתי את עצמי, אני כאילו לא מאשימה אף אחד... בחירות שלך. חוץ מאת עצמי, כי אני יכולתי להגיד, לא בא לי את השיר הזה ולא היו עושים אותו. אבל אני כאילו... היום אני לא מתחרטת על זה. עכשיו שאני מסתכלת על זה, אני אומרת, טוב, זו דרך. אנשים רואים דרך. אין מושלם. הפרפקציוניזם הזה, סבבה, הוא מביא אותי לדברים כאילו טובים בחיים. גם היית מאוד צעירה. אבל זהו, אבל רואים הילדה צעירה, נראית כמעט בחורה אחרת.
כאילו בשלב אחר בחיים, וזה המקום שנמצאתי בו, וזה בסדר. מותר גם לטעות, מותר גם לעשות. בדיוק. כן. והיום אני כאילו, בגלל ובזכות זה, אני מתעקשת להישאר נאמנה לעצמי, בכל מילה שאני כותבת באלבום הזה, עכשיו, שאני ממש בשלבים. בשלבים. מרגישה שמצאת את הכל שלך, שאת מוצאת אותו? תראי, זה חיפוש בלתי נגמר, אני מניחה. אני חושבת שכל אלבום מחדש גם, אני כאילו אמשיך לחפש עוד דברים בתוכי שעוד לא נגעתי בהם, אבל אני מרגישה שהדברים שאני כן נוגעת בהם היום, הם סופר כנים וסופר אני וסופר דברים שלא נוח לי אפילו. כשלא נוח לי, אני עושה. כשמפחיד לי כאילו, אני עושה. את הולכת על זה. כי אני כל הזמן רוצה כאילו להיות אמיצה ולשבור לעצמי את כל המוסכמות. והנה את עושה את זה, אז בואי נדבר על החליפה האפורה, השיר המושמע שאת כתבת, והוא באמת עלייך. כן, כן. כן, הוא הכי עליי. הכי עליי. והוא על כאב. הוא על כאב. כן, הוא על פרידה. הוא על פרידה. שעברת. כן, שהייתי מרוסקת לחלוטין. גם כי שברון לב וכזה, אבל גם כי ממש כל החיים שלי עשו איזה תפנית, כי גרתי אצלה, והיה לנו אותם חברים, והיינו בצבא ביחד, ושיחקנו ביחד בטלב, כאילו הכל היה ביחד. אוקיי, אז בואי רק נגיד, היא זו טליה. טליה. טליה ברנפל. הקנויה טליושה. כן, אז זה היה כאילו בעיקר לפרק את החיים שלי עכשיו, וכזה, אני לא אחזור להורים, הרי כאילו די, אני כבר יצאתי, אז מה אני עושה, אז איפה אני אגור, ואז אני כזה עם שקיות, תקופה כזה, לא יודעת איפה לשים את עצמי. זה היה מאוד מפחיד, גם כי זה שיר לסבי, וזה כזה, אני הראשונה בדורי שעושה כזה דבר, ובמיוחד בתקופה הזאת במדינה, כאילו זה הפחד אלוהים מהבחינה הזאת, אבל זה לא באמת עניין אותי הפחד הזה. חששת ערב לפני היציאה של הסינגל? אז זהו, לפני כזה שבוע לפני, ישבתי עם הלייבל שלי, ואני אומרת להם, תשמעו, נראה לי זה לא טוב. אני לא רוצה, אני מתחרטת. נראה לי שבואו נעבוד עוד קצת, כי כאילו היה משהו בשלב הזה, אחרי שאני עזבתי את רוברטו, וגנסתי שם כמה שירים וקליפים וזה, ועצרתי הכל, ואז התחלנו שוב, אז התקופה הזאת הייתה תקופת בנייה, שידעתי שהשעון חול שלי רגע עצר, עצרתי את הפיק של הרגע היה שם, הלכתי אחורה, אני בתהליך אישי עכשיו. כדי לבנות משהו חדש. שיהיה לי בסיס מספיק חזק בשביל כאילו לעשות קריירה לכל החיים. ופתאום הרגשתי שכאילו יש מצב שהבסיס שעשינו לא, אולי לא צריך עוד לא קצת. לא מספיק יציב. אולי צריך עוד קצת. אבל זה היה רק כאילו חרדות של כזה, הנה זה, לי, די, כן, תשחררי את זה. כמו בדיוק, כמו לפני לידה, והנה כן. השיר יצא, והשיר הצליח מאוד, וזה עשה לך קצת נרגעת, היית אומרת, נלחצתי ההצלחה. נלחצתי יותר, נלחצתי יותר. כי עכשיו יש רף שאת צריכה. אני בתקופת, אני מהרגע שמרי לו התחיל לקרות, והחליפה, אני בתקופת סטרס איומה. בגלל הדברים הטובים שקורים לך. כן, כן, אני כאילו גם מרגישה שלפעמים אני באיזה אפקטה, כאילו אני מתחזה, כאילו יש מצב שעוד שנייה הם יקלטו ששיקרתי. יעלו שזה אני לא באמת כזאת כן, מוכשרת. כן, אולי אין בי את מה שאני כאילו עושה שיש בי, אבל עכשיו זה כאילו נכנסתי לאיזה טריפ כזה שגם אני בעבודה על כאילו להרגיע את עצמי של להפך, לי, הכל קורה, את עובדת ודברים קורים לא סתם כי את עובדת. כי את מוכשרת, כי יש לך את זה. אני מנסה להגיד. את מביאה גם את הכישרון וגם את הנוכחות ואת הכריזמה ואת כל מה שצריך. כן. זה נקרא גם לדעת ליהנות מההצלחה. את עוד לא שם. אני לא קרובה לשם. בשנת 2020 התגייסת לצה"ל, שירתת בלהקה צבאית ובתיאטרון צה"ל. איך היה שם? וואי, חוויה אדירה. אני כאילו, לא אשקר, אני לא חיילת, לא הייתי החיילת הכי טובה בצה"ל, רחוקה. לא הייתי, אוקיי, וידוי קורה אליהם. וידוי. גם כשהשתחררתי אמרתי, אני יודעת שהייתי חיילת די גרועה, אבל זה רק כי אני מתכננת לעצמי דברים גדולים לחיים. בהמשך באמת את מקבלת תפקיד ראשי במרילו, ובחור שכולנו מכירים, צדי צרפתי, מביים. אהוב שלי. איך היה איתו? איך הייתה העבודה איתו? צדי זה המנטור שלי. היה קליק? תשמעי, אני יכולה להגיד לך שכמות הכאילו ההודעות שאנחנו כאילו מתכתבים,
אחרי, כי כבר הסתיימו החזרות, זהו, הוא כבר היה בארצות הראשונות, זהו, כאילו, הפרויקט הזה הגיע לסופו באינטראקציה אבל שלנו. אבל אתם ממשיכים הלאה. אבל אני לא מסוגלת להיפרד ממנו. זה, אני לא מסוגלת. וזה כנראה הדדי. תקשיבי, אנחנו מאוהבים. אנחנו, יש לנו ארוחת צהריים פקל פעם בשבוע. את מבינה שאנחנו מדברים פה על אדם כל כך מעורבב בתעשייה ובקי ורב ניסיון ורב כישורים, כשהוא מזהה בך את הדבר הזה, זה נותן לך איזושהי תחושה של, וואלה, אני במסלול הנכון? אני יכולה לבכות מזה, מהשאלה הזאת. מה הוא אמר לך? מה הוא רואה בך? יואו, צדי מקשים לי עכשיו, מקשים לי הקטנה, חלומות ממש ממש גדולים, ממש. יש איזה תפקיד ככה קונקרטי שאת באה לך עליו, שאת יכולה, תעת, צדי, מחזמר. יש איזה שיח על משהו שאני לא... אוקיי, בתיאטרון הארצי גם, כמו מריאס? יש. אוקיי, מתבשל על משהו. יש איזה שיח. גם הטלוויזיה אוהבת אותך מאוד. כן, אני גם אוהבת את הטלוויזיה. את האמת שההתאהבות שלי בקולנוע ובמצלמה היא הייתה די מאוחרת, כאילו היא הייתה ממש באמצע הצבא, כי עד אז זה היה הדבר כאילו היחיד בעולם שלי שעוד לא נגעתי בו, כן, כאילו ניגנתי ושרתי ועשיתי תיאטרון וכזה. מי שמע על חווה ונאווה? כן. איך היה לך? קשה. קשה, כי... קשה. קודם כל, אתן עובדת עם תליה שם. נכון. ואתן זוג או כבר... אנחנו זוג בקשיים. זוג בקשיים. קשה. זוג בקשיים, כן, אני... תליה בעצם פרצה במהלך הזוגיות שלנו. זאת אומרת, כשנכנסנו לזוגיות, הייתה לחלוטין אנונימית. והפריצה שלה הייתה מאוד מאוד קיצונית, כאילו זה היה בום. בין לילה. כאילו יום אחד אנחנו כאילו כמות סרטון אחד מתפוצץ, מגיע למיליון צפיות, וזהו, וזה רק גדל, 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 עד כדי פתאום כאילו... פסיכי. מטורף. מה שזה היום. לא יכולה ללכת ברחוב כאילו. ויש לי איזה עניין, איזה שיעור שאני מרגישה שאני כאילו עוברת בחיים, של להיות במקום... שהוא כל הזמן צל. אני כאילו נולדתי להיות הבת של אבי טולדנו, ונולדתי להיות האחיינית של אופר לוי, ואז בכוכב הבא הייתי הבת זוג של אורם רמי, ואז האקסיט של אורם רמי, ואז פתאום ברחוב, הבת זוג של תליה. וזה, השלב הזה בקשר, שפתאום איזה משהו ביחסי הכוחות כאילו השתנה, נגע לי בנקודות מאוד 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 עמוקות, של המקום הזה שאני מרגישה שאף פעם לא רואים אותי. שאת תמיד בצילו של מישהו. כן, שאני... או מישהי. שאני תמיד איכשהו, כאילו, הרבה אנשים יודעים מי אני, זאת אומרת, אני יכולה לסמן על זה וי, אבל הם לא יגידו, כאילו, דעה, אז הם לא יגידו לי, איזה יפה את כותבת, איך את שרה. לא הכישרון שלך, אלא... וואי, את... בהשתייכות ל... כן. ובאמת, את מרגישה גם איזושהי קנאה כלפי בת הזוג שלך? אז בחווה ונאווה זה היה כאילו הקיצון של הדבר, כי היא הייתה תפקיד ראשי, ואני הייתי תפקיד לא ראשי, וזה כאילו ברמת הפריימים של הפרצוף שלה, ואני כזה הולכת מאחורה. את שואלת את עצמך למה אני עוד לא שם? כן, מה כאילו... איך אנשים לידי, והם פתאום, לאור הזה אותו דבר קרה, הוא גם פתאום מתפוצץ בכוכב. אולי את האקס פקטור, את מגיעה את המלישה. זה מה שחברים שלי אומרים לי, לי אתה קמה. הכל בגללך. לא, אבל זאת בעצם הסיבה שבסופו של דבר נפרדתן, כי לא יכולת להכיל את זה? נפרדנו כי... יואו, זה קשה לי ככה להיחשף, אבל הנה אני נחשפת. נפרדנו כי אני לא הצלחתי להוציא אותי מעצמי. כאילו הייתי מאוד בתסכול על למה לייבל לא מחתים אותי, על למה אין לי עוד סדרה עכשיו, על למה כאילו לא קורה לי. היא פורחת ואת תקועה? כן, כן. כן, okay. כאילו, והיא לחלוטין הייתה צריכה רק מישהו שיגיד לה, הנה, את יכולה, תמשיכי. שהתחפו אותה. אותך. כן. וזה לא הסתדר. והיו רגעים שמאוד התעקשתי עם עצמי לראות, והיו רגעים שלא הצלחתי. מתחרטת שם על משהו? היית עושה אחרת? כן, אבל אני גם יודעת שעשיתי אז כל מה שיכולתי. כאילו אני יודעת שהרגשתי במקום כל כך נמוך, עם כל כך שנאה עצמית והלקאה, וכאילו רק רצון לקבור את הראש בתוך החול, שמתוך המקום הזה לא יכולתי לראות אף אחד חוץ מטה. לא היה לך את הכוח. כן, הייתי
ממש, כאילו, אם אנחנו שתינו מחזיקות בחבל, אני כאילו עזבתי אותו, נהייתי. התייאשתי. מותשת. כן. אבל אולי היום אפשרי אולי לעשות שם איזשהו תיקון. אתן בקשר? אנחנו בקשר, ושיחקנו ביחד אחר כך גם בתלאטה, ששם היצרות התהפכו, אני פתאום הייתי התפקיד הראשי, והיא כאילו זה. והייתה סגירת מעגל מאוד יפה, והיום אנחנו נפגשות ברחוב ומתחבקות וישבות לקפה גם, כאילו, הכל הכי הכי בטוב. יש סיכוי אבל קאמבק? היא עוד שנייה נשואה. אוקיי. היא כבר בזוגיות, גרה עם הבת זוג שלה והכלבה וכבר חצר. את רואה הרבה סטורי, אני רואה. אני רואה שאת רואה. אני רואה הרבה סטורי של כל האקסים שלי, כמובן. עכשיו נדבר על אהבה. כן. אמרת בן קודם שנשבר לך הלב, איפה את היום, איך הלב, שאנחנו קצת התאחה? הוא בסדר גמור. את האמת שאני... גם דיברתי על זה עם פסיכולוגית שלי. שאני מוצאת את עצמי עכשיו באיזו תקופה של רווקות שהיא מלאה בכאילו עיסוק בקריירה ובהגשמה עצמית ובתהליכים שאני עוברת, ואני לא מפלרטטת עם הקיר אפילו. ממש עברתי מזוגיות לזוגיות לזוגיות ובעצם לזוגיות. ובעצם אף פעם לא היית לבד. אז אולי זה הזמן לגלות מי את. ישנה לבד וקמה בבוקר ועושה כאילו את האלבום ועושה את ההצגות ועושה טלוויזיה והולכת לישון וקמה בבוקר ואת מתמודדת עם זה? עם הלבד? ואני נהנית מזה. וואו. זה יותר ממתמודדת. אני נהנית. אני נהנית. אז תתני לנו טיפ באמת למאזינים עם הלבד. איך אפשר ליהנות מהלבד? כשאנחנו טובים לעצמנו, אני מרגישה, אז לא משנה אם נהיה ביחד או לבד או זה, בכל סיטואציה, יהיה לנו טוב. אז כל מה שאני עובדת עליו עכשיו, זה כאילו, בגלל שאין לי אף אחד שישן לידי ויגיד לי איזה טובה ומהממת וחשובה ואדירת, אז אני אומרת לעצמי, כאילו, אז אני טובה אליי, ואז אני ממלאת את עצמי. רק נסיים באמת את הדבר הזה. כפר סלמן, יצאתם לדייט? לא יצא משם סיפור אהבה? יצאנו לדייט, כן. אני חושבת שזה קשור בתקופה הזאת שלי, שאני כאילו... יש בי איזה יצר תמידי שתמיד רוצה ביחד. אני כאילו נכנסתי עכשיו פה למשרדים של ישראל היום וראיתי את כולם יושבים ביחד במחשבים והשתגעתי מזה. רוצה את זה. אני אוהבת ביחד מאוד, אבל יש משהו בתקופה הזאת שאני מרגישה שדורש ממני את הלבד. להתמודד. אז, כן, למצוא כוחות כאילו לקום כל בוקר ולהצליח לבד. ואת עושה את זה. You're doing it. אני מקווה. ממש. אני מקווה. ומתי תבוא אהבה? יו, אני אפילו לא מצליחה, לדמיין, כאילו, כי אין לי אפילו כזה דמות בראש, אבל... זאת אישה? זה גבר? זה יכול להיות? זהו, זה מה שאני אומרת, שאני ממש לא יודעת. אני רק יודעת שכשאני מתאהבת, זה תמיד מאוד מהר, כאילו, ברמתה אני רואה את הבן אדם, אנחנו מדברים מילה, ואז אני כזה, כאילו, מתנשמת בכיסא. מילה, אוקיי. מילה. אז אני יודעת שגם כשיבוא כאילו, או תבוא הבחורה שכאילו, שאני פתאום מסתחרר, אז אני כאילו ארגיש את זה, זה לא עניין של חיפוש בכלל. יש מישהו שאת חולמת לעבוד איתו, מישהו שבא לך, מוזיקה, תיאטרון, טלוויזיה? בהכי גדול, בילי אייליש. וואה, הלך. זה הכי גדול. אוקיי, אהבתי. כן, היא אהובת ליבי, הנצחית. ובארץ... שלומי שבן. פנית אליו? יש לנו תקשורת. יש תקשורת. על כל מיני דברים. וואו, אז אולי זה יקרה בקרוב. כן. יכול להיות. יש לך הרבה דברים על האש, מה שנקרא, נכון? כן, נכון. כזה חיממת את האש, עוד מעט הכניסי את הפסטה. גם פה, גם בתיאטרון, דברים הם. מה לא יודעים עלייך, לי או לדנו? אנחנו כאילו יודעים, אבל לא יודעים. שאני חולת ניקיון. יש לי... יש לך רומן עם אקונומיקה? יש לי רומן עם אקונומיקה, עם השואב, עם ספרי... כולם אומרים לי, אז את צריכה להיות פרזנטורית של זה. אני רואה כך שפויה. את לא מבינה כמה לא. אנשים, אני כאילו, אני עובדת על זה, אני באמת עם איזה קושי. כי זה קשור קצת ל-OCD שלי. כאילו, שהכל יהיה בול כמו שאני, כאילו זה. אז אם אני רואה כזה פירור על הרצפה, אני אצית את השואב ואעשה על כל הבית. לא על הפירור, אני ארים אותו עם האצבע. אין פה פירור, אין פירור. אין פירור, הכל ממש ממש נקי. ליטו, לדענו, 5 שנים מהיום. איפה אנחנו נפגוש אתך? הלוואי שבכל מקום. הלוואי שבכל חור. בא לי להיות כל הזמן בכל מקום, עם השירים שלי, שכל הזמן גם
אני אגדל איתם, כאילו, אם יספרו את הסיפור שאני אחווה באותו הרגע. כאילו, אני מאחלת לעצמי כל הזמן שהחיים שלי יהיו כאלה שאני תמיד אוכל לכתוב עליהם וליצור מהם ושיהיו חומרים. כן. אלבומים, הופעות, משחק, תיאטרון. תיאטרון, הכל, טלוויזיה. לי, תולדנו, אני מאחלת לך בדיוק את זה. תודה רבה שבאת אלינו היום. תודה, איזה כיף להיות פה, שיר. תודה לך, תודה לעורך אסף קשיר, למפיקה נטע פלודרמן, למנהל האולפן דניאל שפע, לעורכי הוידאו הנהדרים שלנו. נשמח לתגובות על הפרק. תודה רבה, לי, תולדנו. תודה רבה, שיר.